שלום דורון. שלום, ברוכים הבאים לנמיק למדה, החברה התעשייתית היחידה בישראל בבעלות יפנית. אנחנו מפתחים, מייצרים ומשווקים ספקי כוח. סיפרת שהחברה היא בבעלות יפנית. איך היא הגיעה לישראל? איך היא הגיעה למקום כמו כרמיאל? סיפור ארוך, אני אנסה לעשות אותו קצר. עד שנת 91 היינו בבעלות אמריקאית. התעשייה היפנית צמחה במהירות, התעשייה האמריקאית דשדשה במקום, היפנים חיפשו משאבי פיתוח כדי לתגבר את התעשייה שלהם. לישראל תדמית של מקום שיש בו חדשנות, מוחות יצירתיים. צירוף המקרים האלו גרמו לכך שהיפנים רכשו את החברה מהצד האמריקאי. הדבר הזה התבטא בתהליך לא קצר שגרם להטמעה של תפיסות יפניות בנושאים של פיתוח, בקרת איכות. החברה פועלת תחת כללים וחוקים שנקבעו ביפן. כל הפעילות שלנו היא תחת המערכת הזו של נהלים וכללים. תהליכי הפיתוח הם קפדניים מאוד, מלווים בתהליכים מאוד מאוד מעמיקים של הוכחת אמינות, של הוכחת ביצועים, עד כדי רמה של חקר ואישור המרכיבים הקטנים ביותר של המוצר. לאחר סיום תהליך הפיתוח שלמעשה מסתיים ביפן, המוצר מוכן לייצור. גם הוא מבוקר על ידי אותם כללים שנקבעו ומנוהלים מיפן, כך שאנחנו פועלים תחת משטר מוחלט של כללים, חוקים יפניים. בואו נחזור לבסיס. מהו ספק כוח ומה השתנה עם השנים? כל מוצר שמתחבר לרשת החשמל, בתוכו ישנו איזשהו ספק כוח. זה יכול להיות מחשב אישי, זה יכולה להיות מכונה תעשייתית גדולה. ספק כוח הוא מוצר שממיר את האנרגיה שנמצאת ברשת החשמל לאנרגיה מיוצבת ונקייה שמתאימה לתעשיית האלקטרוניקה. עם השנים והטכנולוגיה המוצרים מתמזערים. איך אתם מצליחים להתאים את עצמכם לשינויים האלו? לא ייתכן שמוצר אלקטרוני מוזער בממדים שלו והספק כוח שהוא חלק ממנו נשאר באותם ממדים. אנחנו משקיעים במחקר ועבודת פיתוח על מנת לצעוד יד ביד עם כלל התעשייה. בכל זאת, ספקי כוח, גם הסינים מתמחים בכך. איך אפשר באמת להתמודד ולשרוד כמו שצריך מול מעצמה כמו סין? יש קושי מאוד גדול למדינה כמו ישראל, שהיא מדינה יקרה, להתמודד בתעשייה שהיא נסמכת הרבה על סין או מקורות במזרח הרחוק. בתוך עולם הספקים התמקדנו בנישה שיש בה ערך מוסף מהותי וטכנולוגיה גבוהה יחסית. שם צריך להשקיע מאמץ טכנולוגי ניכר, הון אנושי חזק מאוד, וזה מאפשר לנו להתקיים. השילוב בין שני הדברים מאפשר לנו להשאיר את הייצור בישראל כהחלטה מהותית, קיומית של החברה. איך מייצרים ספק כוח מאלף עד תף, מהרעיון, התכנון עד המוצר הסופי? ספק כוח למעשה נולד לא בייצור. כאשר החברה מזהה צורך במוצר כזה, נבחרת הקבוצה שתפתח את המוצר. לנו יש התמחות בתחום מסוים שהוא נקרא ספקים מתוכנתים. המוצרים האלו מגיעים לכאן. בסך הכל במפעל יש קרוב ל-40 אנשים במחלקות הפיתוח השונות. תהליך הפיתוח הוא תהליך ממושך, הוא יכול לקחת למעלה משנה. המחלקה הזאת בעיקרון מפתחת מוצרים לפי דרישות לקוח, מספציפיקציות על נייר למוצר מוגמר, וכל מיני מוצרים נוספים שמשלבים מוצרים שלנו בתוך אפליקציות סופיות של הלקוח. אנחנו מקבלים נייר ואנחנו מוצאים מוצר. עם סיום תהליך הפיתוח, המוצר כשיר לעלות לקווי הייצור. במפעל הייצור ישנם כל התהליכים, הציוד והטכנולוגיה שנועדו כדי לייצר מוצר כזה. מה עם ספקי כוח מתוכנתים? ספקי כוח מתוכנתים הם נישה בתוך עולם הספקים, נישה ייחודית. ספקים קונבנציונליים הם ספקים פסיביים, ממירים אנרגיה בלבד ולא ניתנים לשליטה מרחוק. המוצרים שלנו מתמשקים למערכות מחשוב, מתקשרים איתם, מדווחים למחשבים והם גם מקבלים פקודות מהמחשבים. מספקים אנרגיה ברמה מאוד מאוד גבוהה, ניקיון ויציבות, וגם מסוגלים לדווח למערכות מחשב באמצעים של ממשק תקשורת על סטטוס האנרגיה, תקלות או שינויים וכדומה, והם גם מסוגלים להגיב לפקודות ממחשב. כמו כל התעשייה, אנחנו מונעים על ידי תהליכים עולמיים. לפעמים אלו תהליכים טכנולוגיים גרדה, לפעמים אלו תהליכים אחרים. ישנם תהליכים עולמיים כגון הטרנד החזק מאוד לנושא הירוק, ואנחנו פועלים חזק מאוד בתחום הירוק. הושקע פה מאמץ עצום לסלק חומרים רעילים מהתהליכים. למשל, אנחנו מייצרים
ללא עופרת. ואנחנו אחת החברות, אולי הראשונה בישראל, שעשתה את המהלך הזה. אני חושב שהמפעל הזה משקף בצורה יפה את חתך האוכלוסייה באזור. ריבוי של עלייה ממקומות שונים. תושבי המדינה, בני המיעוטים, משולבים בצורה אינטגרלית במפעל מיום היווסדו, ואפשר לראות פה את כל התרבויות השונות, אבל כולן בין כותלי המפעל הזה הופכים להיות תרבות אחת, שהיא תרבות עבודה מול הדרישות, החוקים היפניים. המפתח הוא טכנולוגיה. ככל שאנחנו נתמיד להביא לכאן טכנולוגיות, ליצור טכנולוגיות, נדע להשתמש בהן כדי ליצור את הדבר הבא.